האם מותר לפתוח עוד קיוסק בישיבה אם כבר יש קיוסק אחד? האם יש חילוק אם מוכרים דברים שונים או אותם דברים במחירים שונים? יש דין, כידוע, של השגת גבול. לתפוס פרנסתו של חברו. אבל זה אמור אם מישהו בא מעיר אחרת. מה אתה עושה צרות בעיר הזאת? אבל אם הוא מאותה עיר, כמו שלא מותר, לא מותר. אבל אמונה, אפשר לומר שישיבה זה עיר. לא משנה. שניהם הישיבה, ואין בזה משום השגת גבול. האם זה מחוקם או לא, זה שאלה אחרת. כי זה יכול להפריע, להכשיל. חנות במאה שערים. תמיד הייתי שם מתקן אופניים וזה. אמרתי לו, נו, נפתחה חנות אופניים ממול. אמר, כן, מה אתה אומר על זה? אמרתי לו, זה לא יפה. הוא אמר לי, אני לא אשאל אותך אם זה יפה או לא יפה, אני אשאל אותך אם זה מותר או אסור. אמרתי לו, מה אתה שואל אותי? אין רבנים במאה שערים. יש. שאלת אותם, כן, מה הם אמרו לך? זה לא יפה. אז מה אתה עושה ממני? אז יכול להיות שזה לא יפה. בעיר הקודש בית אל, אחד פתח חנות מקבילה. שאלו אותי במזכירות, אמרתי, אין בעיה. כי הם מאותו העיר. אחר כך המזכירות אמרה לו לסגור. אמרתי, למה אמרתם לסגור? הרי אני אמרתי שמותר. אתה אמרת שמותר. אבל אנחנו הבנו שזה לא, זה לא יפה. זה גם יכול להכשיל פרנסה וכו'. סיכום, אנא לשאול את ראש הישיבה אם הוא מרשה או לא. אם יש הבדלים במחירים, זה כבר משנה בבא מציע. שהאם מותר על אדם להציע יותר בזול, אומרת הגמרא, זכור לטוב. זה יותר זול בשביל הצורכנים. טוב. האם מצווה להתגייס לצבא? תשובה ידועה. מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים, עושים על ידי אחרים. אי אפשר לעשות על ידי אחרים, מפסיקים לימוד תורה, עושים את המצווה, ואחר כך חוזרים ללימוד תורה. כי התורה צריך ללמוד ולקיים. כי מבואר ביבמות ק"י עמוד ב', האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו, רש"י. אני רק לומד, אני לא מקיים. אז כמובן, לא יקבל שכר על הקיום, אבל יקבל שכר על הלימוד. לא. גם על הלימוד לא תקבל שכר. כי זה לימוד על מנת לקיים. ואם אתה לומד לא על מנת לקיים, זה לא לימוד תורה, לא יודע מה זה, השכלה חשובה, דברים כאלה. ראין, מצווה שאי אפשר על ידי אחרים. שמה נאמר, אבל יש מספיק חיילים בצה"ל. אבל עכשיו שמעתם מה אמר הרב אבישי.
ודאי, אם גם אם צה"ל היה חצי ממה שהוא, היה לוחם עם סירות. אבל זה גדר שהמצווה נעשית פחות טוב. האם יש מצווה לאסוף צדקה? כן. יש אוספים צדקה? כן. אבל אני אוסף יותר טוב. אני מצליח להביא יותר כספים. אז גם תפסיק את הלימוד, תאסוף צדקה, כי מבואר מלכות תלמוד תורה לבלתניא פרק ד', שגם זה סיבה. זאת אומרת, הוא עושה יותר טוב מאחרים. וגם פה, יש שעושים, אבל 10 עושים יותר טוב מ6, מ8, כן. נכון, ודאי מצוות תלמוד תורה אפשר על ידי אחרים, אבל הכל אפשר על ידי אחרים. אז אמרו שתלמוד תורה קודם לכל מצווה, אם אפשר לעשות על ידי אחרים, לא, לא, כי תורה זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. חץ, זה לא נקרא לימוד תורה. זה הסיפור, אחד שלח את בנו ללמוד תורה, היה גר בקיסרי, ללמוד תורה בטבריה. ראה שבחברה קדישה, אין להם כוח אדם, זה ביזיון. התנדב לחברה קדישה. שלח לו אביו, זה ירושלמי, שלח לו אביו, המבלי אין קברים בקיסרי? אתה רוצה לעבוד לחברה קדישה, יש פה? לא שלחתי אותך לשם. אז הוא ענה לו, זה באין עושים, ויש עושים, לא באין עושים. כלומר, זה גדר אחר. יש מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים. אני לא יכול לומר לבן אדם, תניח תפילין בשבילי, תפר ברכת המזון בשבילי. זה מצווה בגופו. אבל לקבור זה לא מצווה בגופו. אבל זה עניין מציאותי, לא מהותי, אם אפשר על ידי מישהו אחר, אלא מציאותי, שוודאי אפשר על ידי מישהו אחר, אבל בפועל אין מישהו אחר. לכן, מפסיקים לימוד תורה. אמנם כתוב, גדול לימוד תורה מפיקוח נפש. נכון. כלומר, יש לי ברירה, או ללמוד תורה, או להציל נפשות. לימוד תורה. אבל אם אין מי שמציל נפשות, אני לומד תורה על יד הנהר, ואחד תובע וצועק, הלפ, הלפ, שט, אתה מפריע ללימוד. ודאי זה לא שייך. ואני מפסיק. אבל אם יש עוד אנשים, שהם יקפצו לים, אני באמצע לימוד. אני מעדיף לימוד תורה, לימוד תורה, על פני המצווה הגדולה להציל. עיין מאמר של הרב סעודה למצוות הארץ, הערה ארוכה מאוד מאוד, שגם מי שלומד תורה חייב ללכת לצבא. מה שנצרך, המינימום הנצרך, אבל ודאי, אי אפשר לומר יש עוד חיילים. אבל עוד חיילים זה לא מספיק, לא עושים טוב את העבודה. ולכן, מצווה, לקיים מצוות שיש בתורה וכו'. כן. אם יש איזה אדם שהוא מתנדב לעבוד בחברה מאוד גדול. ומה הוא? מתגלג תלמיד חכם מאוד מאוד גדול. הוא תלמיד חכם גדול מאוד. וזה יוצא שמצווה שכאילו, שהוא יישאר עם התורה כאילו, ושאם הוא יפסיק עם עוד זמן מסוים, אז... אני מכיר אנשים, תלמידי חכמים גדולים מאוד שהלכו לצבא. אחד קראו לו יהושע בן נון, ראש הסנהדרין. אחד קראו לו משה רבינו, שהוא עשה מלחמת סיחון ואוג. אחד קראו לו דוד המלך, ועוד ועוד. שמשון היה גם ראש הסנהדרין. הוא הלך לצבא. מה זה הוא הלך לצבא? הוא היה כל הצבא. בגלל גדלותו הוא הצליח להיות
כל הצבא כולו. זה לא משנה. אחד סיפר לי, לא קלטתי את כל הסיפור. איפה פגשתי אותו? בחתונה. הוא אומר, שהוא שאל אותי, תלמיד בישיבה, והוא היה מלמד בחדר, תלמוד תורה. ללמד בתלמוד תורה או ללכת לצבא? אמרתי, ככה הוא סיפר לי, אני יכול לזכור. שאמרתי לו, תשב, תלמד בצבא. אחר כך הוא אומר שאמרתי לו, לך לצבא. זה חלק מלימוד התורה. כי אתה מלמד אותם שהולכים לצבא. לא על ידי הסברים ונאומים. על ידי שבפועל אתה הולך לצבא, אתה מלמד אותם. אז זה חלק מהלימוד. זה חלק חזק. ככה הוא אמר בשמי. לא זוכר כלום, אבל אני נסע. וגם עכשיו הוא עשה אותו דבר. האם זה חילול השם שהם מגייסים לחצי זמן, ל-11 חודשים, 17 חודשים, ולא 3 שנים כמו כולם? אתה שואל אם אפשר ללכת זמן קצר. אני שואל אם זה חילול השם. לא, זה לא חילול השם. כי אחד המרבה, אחד הממעיט. אז יש ישיבה, יש תלמיד הולך 3, אחד הולך שנה, אחד הולך 10 שנים, 20 שנה. בישיבה הזאת יעשו מחתים וכל מיני מגדים וכל. אז יש שעולה יוצא יותר, יש יוצא פחות. אפילו אחד הוא תת אלוף, שכחתי שמו. הוא היה בקומנדו הימי של מרמרה, זוכרים? ספינה של קומנדו הימי וזה. הוא היה מפקד הקומנדו הימי. ואחר כך זו מזה בלגן. טלפנתי אליו, אמרת לו, יישר כוח. אבל אתה יודע, הורגים טורקי אחד, נחים. הורגים טורקי שני, נחים. ואתה הרגת 8 טורקים בבת אחת. אמר, טוב, פעם הבא יזהר. טוב, אז מה? אז זה מתכזז, אחד הולך יותר, אחד הולך פחות. גם מי שזמר בצה"ל, הוא מנגן בלהקת צה"ל, הוא גם עושה שירות קרבי. כי לשיר זה חשוב, אז גם ללמוד תורה זה חשוב, לא פחות מאשר לשיר. פעם היה נחל. חלק מהזמן חקלאות, חלק מהזמן צבא. יש לך חקלאות. החקלאות לא יכולה להתקיים בלי כוח עזר וכולו. בסדר. אז יש תפקידים בלתי צבאיים בצבא. לא מדבר טבח, זה צבאי. אלא תרבותי וכולו. וזה מועיל לצבא גם. לכן, גם אם אחד הוא גדול הדור, הוא צריך בכל זאת ללכת לצבא. כן, עוד שאלות על הצבא? לא. אבל מי שבכלל הולך לצבא, זה בעיה. כי אנחנו אומרים, מה סיבת הכפירה? יש אומרים יצר הרע, דחייה, תמיד היצר הרע. יש אומרים בגלל סתירות בין התורה והמדע, תמיד היו סתירות בין התורה והמדע, ואפשר לתרץ אותם ב5 דקות. אלא הרב קוק בספר עדר היקר, כפירה מוסרית. החרדים, הדתיים, הם לא מוסריים. אז התורה לא שווה כלום. זה ביומה, פה, עמוד ב'. מה זה חילול השם? אחד הוא לומד תורה, אבל אין דיבורו בנחת. הם עשהו באמונה, ואיזה מבריאות אומרות, אוי לא, למי שלמד תורה, ראו ראו. אז אנשים אומרים, מה? אנחנו נהרגים בשבילכם,
מתי הם לא הולכים לצבא? אין מה לענות על הדבר הזה. אז זה סוג של חילול השם. יש גם חילול השם של הפרנסה. שיש שלא עובדים. אני לא מדבר אחד, הוא תלמיד חכם, הוא מלמד תורה, בסדר. אבל אחד הוא לומד בכולל, כולל כל החיים. ואשתו עובדת. אז הוא מביא את הילדים, ומחזיר את הילדים, אנשים אומרים, אנחנו מפרנסים אתכם. 85% ממיסי מדינת ישראל זה תל אביב. אז מה? אנחנו חייבים לפרנס אתכם? בכל מתחלה הרב זיודה לא רצה שבישיבת מרכז הרב יקבלו מלגה. אמר, פה זה לא כולל. פה זה ישיבה, אחים בן אדם, ותפקידים באומה. אמרו לו, הרב, אי אפשר, אנשים קורסים. טוב, מלגה. אחר כך אמרו לו, צריך מלגה מודרגת, אם יש לו ילד אחד או חמישה ילדים. אמרו, לא, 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 לא. עד כאן. פה זה לא כולל. אלא אם תלמיד יתחתן, לא בגלל זה זורקים אותו מהישיבה. אבל ככה לא בונים. הוא לא רצה. ואל תדאגו. גם המלגה שקיבלו, היא הייתה, אחי למד מרכז הרב. שאלתי אותו, אתה מקבל מלגה סמלית? הוא אמר, לא. זה אפילו לא סמלי. כי זה חקיר של רב חיים, שצריך כמות מינימלית כדי שתחול איכות. אחרת אין לזה חלוט, חליס, אם אתה יוצא. אז הוא אמר, זה אפילו לא סמלי. טוב, יוס. לכן, אלה שתי בעיות מסובכות, שאחרים מגינים עליהם, ואחרים מפרנסים אותם. קשיה על הדבר הזה. אבל אחד הולך מעט שנים, אחד הרבה שנים, יותר לא משנה. טוב, הקיצור, השפע הרוחני שיוצא מאותם מבריחים אלא כל החילונים, זה דבר שהחילונים לא יכולים לעולם ליצור לעצמם. נכון. לכן אפשר לקצר. אבל אי אפשר לבטל. כמו שאחד אמר לי, אחד כופר, כשאני למדתי בישיבה, למדנו בשקידה, לא כמו היום. אנחנו למדנו כל כך בשקידה, שאפילו דילגנו על שחית מנחה בערבית. הבנתם את התשובה. אז זה לא... אי אפשר לדלג על קיום, לא היגי. לא, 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 תלמוד עיקר, אלא מעשה, וכן הלאה. מסרות, שאדם לא... הרב סיודה מביא שם באחר. מסרות, מי שלומד תורה, מנצחים בצבא, הוא מנצח בצבא. ולא שבגלל זה הוא נשאר בבית. לכן, איך כתוב בפרשת השבוע, יתקרב בעל הבית אל האלוהים אשר לא שלח ימלכת רגעו. זה הפסוק. מפחד לא יודע פסוקים. מה? ונקרב בעל הבית האלוהים ו... אם לא שלח ידו יוחדה. אז אחד מהגדולים אמר, יש אחד אומר, אני בעל בית, אני לא תלמיד חכם, אני עובד, איך אני יכול להיות קרוב לקדוש ברוך הוא? אין בעיה. וקרב בעל הבית אל האלוהים, בתנאי שלא ישלח ידו במלאכת רעהו, בתנאי שהוא ישר ועסקים, אז הוא קרוב אל האלוהים. בעל בית במובן
כמו שאומרים, בעברית מדוברת, בלבית. אז אדם, הוא בצבא, אז הוא גם שם עובד. והרב אדלשטיין, הוא השאיר כתוב, שמי שמסיל יהודים, הוא יותר גדול ממי שלומד בישיבה. מצווה גדולה. שוב, יש אחרים, אין אחרים. צהל אומר, אין אחרים. מאמינים לו. טוב, הקיצור, כן, יש עוד שאלה. במילואים, יש הרבה דרכים להיפטר ממילואים. הרבה חבר'ה עוזבים את המילואים. האם לומד תורה, או אם יש מלמד תורה, צריך לנסות לצאת מהמילואים ולא להיות... לא, תראה, יש מצווה, זה מצווה, הולכים. הרבה פעמים שואלים אותי, אני פטור מצווה. סיבה רפואית, זה. אני אומר, תתנדב. אז תתנדב לצבא. מה זה משנה, פטור לא פטור, כן? הקדוש ברוך הוא אמר שצריך ללכת לצבא, הולכים לצבא. אומנם לא כתוב בפירוש. ואמר השם ושל אמור, דבר עם ישראל, והיה כל בן 20 שנה ומעלה יצא לצבא בישראל. אבל כתוב גרוע מזה. שצריך לספור עם בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא. כלומר, מי שלא יוצא צבא, לא סופרים אותו. טוב, עד כאן.